חוג האוהדים, אלה שהיו מקורבים למועדון, התכנסו לטקס עצה איך להוציא את הקבוצה מהמשבר. החליטו שאני צריך לעמוד בראש חוג האוהדים. מי שהיה באותם הימים, ישראל גורל, זיכרונו לברכה, יושב ראש המועדון, או מה שקראו אז מחלקת הכדורסל, ביקש ממני לקבל עד סוף חודש דצמבר באופן זמני את המועדון, ואני קיבלתי, ואתה רואה שהשלושה חודשים האלה הפכו ל-49 שנים. שמנו לנו למטרה שאני הצבתי, קודם כל לזכות להחזיר עטרה ליושנה ולזכות הן באליפות והן בגביע, וכמובן במישור האירופאי להביא את המועדון לדרגת מועדון שתדמה תוך 10 שנים להגיע למצב שיהיה לנו פחות או יותר מועדון ברמת ההישגים של ריאל מדריד. לשמחתי כי רבה עשינו את זה תוך 8 שנים, שזכינו בגביע אירופה הראשון בבלגרד. כל הזמן אמרו, אתם כמו מצרים, אתם כמו ירדן, אתם לא באירופה, אתם או באסיה או באפריקה. מי שמאוד עזר בנושא הזה, זה היה ויליאם ג'ונס המנוח, שהיה בזמנו יושב ראש פיבה, והוא היה עם ראש פתוח, בן אדם מאוד מאוד אינטליגנטי. הוא הכריז שמכבי וישראל הם חלק מאירופה, למורת רוחם של הרבה מאוד נציגים. המראה המרגש להגיע לשדה התעופה במוסקבה ולראות עשרות יהודים שהגיעו מבוכרה עם ירקות ופירות כדי לקבל את פנינו. היה לנו גם מפגש עם מסורבי העלייה, ולא היה לנו ספק בכלל שיש מעקב כל הזמן אחרינו. ובמלון שבו התגוררנו, הנציג הקונסולרי של מדינת ישראל התגורר באותו מלון, וביום המשחק הוא בא ונקש על דלתנו, נכנס לחדר ודיברנו כמה דקות על המשחק ובאיזה שעה וכל הדברים האלה. כעבור 10 דקות הוא יצא, אני חושב שחלפו 2 דקות, הייתה לקישה בדלת, נכנסה לחדר הבבושקה, זו האישה שממונה על הקומה שבו התגוררנו, ולקחה לפתע את הקורסה בחדר. תמנו, מה הגברת פתאום לוקחת את הקורסה? היא החזירה את הקורסה כעבור 30 דקות, ואז הבנו שבקורסה היה מכשיר הקלטה. וזה אחד הדברים שיזכרו לנצח. זיקה ואהבה לספורט ינקתי מהוריי, ששיחקו טניס במגרשי מכבי הישנים ברחוב מכבי. מגרש מכבי, רחוב מכבי היה פרוץ לכל עבר. לא הייתה גדר, לא לדבר על אלה שעמדו במרפסות, אז היו משחקים בימי שישי. אבל הלכנו שלב שלב, אמרתי קודם כל סוגרים את המגרש. היה חדר מדרגות עם משנב כזה, אמרתי פה נפתח קופה, בראשונים שקונים כרטיסים, זה הרי ברנוביץ', צבירו למנוח, כל חברי ההנהלה, ואני כמובן לא נכנסים בלי לקנות כרטיס, והתחלנו למכור כרטיס ב2 לירות של אז או משהו דומה לזה, אבל העיקרון היה חשוב. ולימים אמרנו אי אפשר להמשיך כאן, אז שלב ראשון הכיסינו את הגדר בבדי יוטה, ושמנו ספסלים שאנשים יוכלו לשבת ביתר ביטחון. ביום שישי אחד בנינו בערב עין גדר מבלוקים, אחד מאוהבינו במרכאות דאג לקרוא למשטרה, והיה קצין משטרה בשם בידרמן שהיה כנראה אוהד הפועל, ולקח את אריה ברנוביץ' ואותי לתחנת המשטרה בדיזיגוף, ואמר לנו אתם תשבו פה במעצר. ואמרנו לו על מה? אומר, אתם בונים גדר בלי רישיון. אמרנו לו, אדוני, למה צריך רישיון? חוץ מזה, מה אתה פקח עירוני? מה אתה זה? אמרנו לו, תקרא למפקדים שלך,
כל הדברים, ובסוף הם הבינו שאין להם מילה למעצר. עבדנו כל הלילה בגדר הזו שלמה, ומכאן היה כבר ברור שאין כניסה למשחקים בימי שישי בערב מבלי שירכשו כרטיסים. אני חושב שכל אחד שמרגיש את עצמו שייך למדינה והמדינה שייכת לו, צריך לשאול מה אני יכול לעשות לטובת המדינה. אז אם מישהו חושב שפוליטיקה זה לא הכיוון שלו, אז הוא צריך לדעת מה הוא יכול לתרום לקהילה. אני חשבתי שהספורט הוא הכיוון הנכון. פה אני מוכרח לציין את דבריו של הנשיא יצחק הרצוג המנוח, שהטביע את הביטוי שאומר שמכבי תל אביב או שגריר היא השגרירה הנאמנה ביותר של מדינת ישראל. הדבר היחידי שלא השתנה לדעתי זה המסירות והאהבה למועדון. ואם אתה תצליח לגרום לכך ולשרש בקרב השחקנים, אני חושב שזה יהיה מנוף גדול להצלחה בעתיד.